ערב טוב, מוצאי שושן פורים שמח. כבוד הרבנים, השלוחים, כבוד היוזם והמארגן של כל עניין של מכון ההלכה, הרב גורפינקל, בזכותו הרבנים נגישים לכל אחד ואחד בכל העולם כולו, בכל רגע ורגע. מגיע לו באמת ישר כוח גדול. כבוד הרב ברוד, ראש של מרכז בית מדרש המיוחד למנהיגות, וכל הרבנים שנמצאים בתוך מכון ההלכה, תוך כלל הציבור שנמצא כאן, מגלגלים זכות לידי זכאי ביום זכאי. היום הזה, החודש הזה חודש של שמחה, והערב זה מוצאי שושן פורים שמח. זה מחזק אותנו כבר לכל הדברים ששמענו הערב. משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע וכן הלאה. הכל קיבלנו מסיני. אם הולכים עם סיני בקבלת התורה מהקדוש ברוך הוא, לא נכשלים. אפשר לומר בדרך רמז, סיני מדריך אותנו איך למסור את התורה לכל הדורות. סיני ראשי תיבות, סבלנות, ידידות, נעימות, יהדות. דבר הראשון זה סבלנות. סבלנות זה יסוד לכל. כל הדברים שיכול לגרום בעיות, מה שדו שומענו היום, וזה בחוסר סבלנות. סבלנות זה היסוד. ואחר כך ידידות, נעימות ויהדות. כך אפשר להחדיר את היהדות בצורה הטובה ביותר. רבי מנדל מקוצק היה אומר, ואנשי קודש תהיון לי, מקודם תהיה אנושי, ואחר כך תהיה קודש. חשוב לי לצטט קטע מהסופר אריה ארליך ובר, שראיתי כתבה ארוכה, אבל קטע תוכן קטן, קצר, שחשוב לנו וחשוב לי להשמיע כאן. וכך הוא כותב, מסקנה עמוקה וחשובה יצאתי משיחה עם הנער, אנחנו חייבים לעשות הכל כדי לשדר לילדים שלנו יהדות צמיחה ומהירה, אופטימית וחייכנית. משפחה שבה המצוות נראות כמו עול כבד וקשה, ומעורר נרבים ועצבנות. הדקות שלפני כניסת השבת זה משהו שנראה כמו מלחמת העולם השנייה, מלחמת העולם השלישית, עם המון עצבים, מתח. שולחן השבת זה זמן של גערות, נו, אוי. עצבנות בנטילה למויצי. וראש השנה זמן של פחד, שלא מעורבות בו מעט רוממות ונעימות בהמלכת הקדוש ברוך הוא על כל העולם כולו והדגשת מלך חפץ בחיים. אווירה של אכלום השמשמנים ושתום המתקים. אז כשאין לו את הדבר הזה, הילד עלול לצאת לבסוף עם תחושה שגויה של משהו כבד ומעיק, מטריד ומציק. ואז מי יודע להיכן הוא יכול להגיע. הנפשות של היום זקוקות לשמחת חיים, שמחה בחיים. הן דורשות תועפות של עידוד באופטימיות. הן צריכות חיות מדיבורים על נעימות החיים ועל הכיף, כן, כיף ללכת בדרך התורה. אז אפשר לקוות להרבה יותר הצלחה בחינוך הילדים. כמובן, לצד הרבה תפילות לקדוש ברוך הוא, שיסייעתא דשמיא, שאליה אנו זקוקים בכל צעד ושער. אני אומר תמיד, במקום כפייה דתית, כיף עם הקדוש ברוך הוא. כיף לנו בשבתות, שבת אחים גם יחד, עם ההורים בסעודת שבת, בשירי השבת, סיפורים, דברי תורה קצרים ונפלאים. כיף לנו בחגים, מיוחד בחג הפסח. הכנה לפסח, זמן חירותנו, כשכולם נוטלים חלק בנקיית הבית תוך שירה וזמרה, ובהמשך ליל הסדר הנפלא, בהמשך החג, וכל כיף לנו גם בכל החגים ובכל יום ויום. כשילדים כיף להם בבית, ההורים מתייחסים אליהם ומגלים אהבה גלויה לילדיהם, ממילא יימנע סוג של אובדנות. אני רוצה להתייחס פרט של אובדנות, שמענו הרצאה מדהימה מהרב מהיודבניק. אני רוצה להגיד עד פרט אחד, חשוב שהפרטים שהוא דיבר יועברו למנהלי תלמוד תורה, למנהלי בתי ספר, שהם נמצאים יחד עם ילדים שיכולים לזהות לפעמים מהילד
מה מצב המשפחה, עניים, לכן הם בעצבנות, יכולים לטפל כשהילד הוא קטן עוד, כדי שלא יגיע אחר כך בהמשך לאובדנות. חשוב לי להדגיש עוד פרט אחד. עלינו להזכיר שחייך קדמים. חס ושלום שבגלל קירוב הזולת יישכח מישהו מהמשפחה שלנו. צריכים להדגיש שעלינו להגיש הרבה זמן לאהבה וקרבה למשפחה הקרובה. מתחיל בינו לבין אשתו. השלום והשלווה בין שני בני הזוג, שאין הגורמים לכך, הם בין היתר פרגון של הערכה חיובית כלפי השני. לשפוך שפע של תודות, הערכה לטוב של צד השני. כל זה מקרין לכל הצאצאים ואחר כך לכל הקרובים לצאצאים אלה עד לדורי דורות. על כל אחד, כולל הרבנים העוסקים בקירוב ישראל אבינו שבשמיים, צריך שיהיה בהם כל הנ"ל מה שאמרתי מקודם, הסיני, סבלנות, ידידות, נעימות, יהדות, זה חשוב מאוד. כל הדברים האלה הם חשוב. בהמשך קירוב אחרים, הרבה דרכים. צריכים לנצל את החוכמה ואת השכל, איך להגיע למידת הצלחה. אני רוצה לצטט רק סיפור אחד מהצדיקים, שאחד אבא הגיע עם הבן, שירד מהדרך הטוב. אומר לרבי, מה אני עושה איתו? אז אמר הרבי לבן הזה, אני מבקש ממך דבר אחד. אני יודע שבמשפחה שלך לא אמרו תחנון בימי שישי. אני מבקש ממך דבר אחד, שלא תאמר תחנון ביום שישי. בסדר, קיבל על עצמו. אבל אחר כך הוא עשה חושבים, אם לא אומרים תחנון ביום שישי, אני לא מורגש אם אני כל השבוע לא אומר תחנון. אז התחיל להגיד כל השבוע תחנון כדי שירגיש ביום שישי שלא אומר תחנון. וכך התחיל להתפלל, כך התחיל לשמור שבת, כך התחיל להתקרב. וזה שהרב תפס את הראש של השני, וזה חשוב מאוד. אחד מהמחותנים שלנו, ביקש מהצאצאים שלו, שבשעה תפילה הטלית תהיה מעל הראש. והוא אמר להם שתחשבו תמיד שהרבי, אתם ראיתם תמיד את הרבי כשטלית שלו על הראש. בזה שתהיה תמיד הטלית על הראש, תזכרו במילא תמיד את הרבי. וכך נהוג במשפחה, מקפידים במיוחד בעניין הזה, זה חשוב מאוד. ראיתי אחד מגדולי הפוסקים, לפני שהוא פסק את ההלכה, התעניין במצבו הגשמי של הבא להתייעץ איתו, וזה אחר כך המשיך לעיין לפסיקת ההלכה לפי ההלכה. אכן, זה מחלק החמישי, בנוסף ל4 חלקי שולחן ערוך. צריך להיות אצל הרב התעניינות במצבו הגשמי והרוחני, בכל הפרטים של האיש שמגיע לשאלות, ולא בסיום השאלות, כבר בתחילת המפגש. דבר זה עוזר הרבה לפסיקה נכונה. אני רוצה לסיים את דבריי במצבנו הנוכחי, במצב בעולם ובארץ. אז ידוע מה שאומרים חז"ל, במדרש רבה כתוב, ראית אומות מתגרות זו בזו, צפה לרגליו של משיח, לרגלו של משיח. המשנה במסכת סוטה, כולם יודעים, בעקבת המשיח חוץ פייז, יין ביוקר, יאמר תגיר, בית מלכות תהיה למינות, בית בת תהיה לזנות, וכל הדברים שהמשנה אומרת כבר מתקיים. גם הדבר האחרון, עלינו לשען לאבינו שבשמיים, שהרבי אומר זה גם סימן, והיום כולם מקיימים את הסימן הזה. וראיתי גם הגמרא אומרת, מסכת סנהדרין תצ"ח, אומרת הגמרא, אין בן דוד בו עד שמלכות הרשעה תתמעט למלוך על עם ישראל 9 חודשים. אולי זה סימן בינתיים הממשלה שלנו שהתחילה בתמוז תשפ"א, לפי החישוב בפסח אנחנו כבר יהיה בעזרת השם בגאולה השלמה. אני רוצה לברך את כולנו יחד שנזכה לעשות הרבה דברים מעשים טובים, נזכה לעזור לאנשים, להשיב להם הלכה למעשה, לקרב את ישראל לאיבם שאבינו שבשמיים, ובזכות זה הקדוש ברוך הוא יקרב אותנו, שנעשה מה שהרבי רוצה, ונזכה להתגלות מלכנו משיחנו תקף מיד ממש אמן.